תגידי לי מה שאמרת קודם שאת לא מרשה. למה שעליתי לחנוכיה? למה את לא מרשה? אני לא שעליתי לחנוכיה. מדוע ולמה? למה? למה אבל את לא מרשה להדליק את החנוכיה? אבל נפלתי מהרעיון בהופעה שלך ונפלתי מהרגות שלך. נפלת מהמדרגות בהופעה שלי? כן. למה נפלת מהמדרגות? כי אני לא שמתי לב, אני רוצה ללכת לרופא. את לא צריכה ללכת לרופא, וברוך השם לא קרה לך שום דבר. אפילו שנפלת לא קרה לך שום דבר, נכון? אבל ברוך השם. נאמר אפרופו שלי. נכון, מה אומרים? ברוך ברוך השם. השם. נכון שלא קרה שום דבר, ברוך השם. ברוך השם. אבא, אתה תודה. יודע מה? אני עושה מצוונות לסבתא. לא. יופי. נשלח לה בדואר? כן. ליה, ואת רוצה גם לעשות משהו בשביל סבתא ונשלח לה בדואר? לסבתא זה אבא. אני רוצה לסבתא. אני רוצה. מה את רוצה? אני רוצה לצלם. לסבתא יש לי כמה. אני רוצה לצלם. רגע, רק שנייה, אני רק רוצה רגע לראות. אדר, מה את עושה בשביל סבתא וסבא? מצוונות. מיילי פייס. לא, אני רוצה לצלם. ליה, ואת נהנית אתמול בהופעה של אבא? מה? את נהנית אתמול בהופעה של אבא? אני רוצה ללכת עוד פעם להופעה שלך. בסדר, ואת זוכרת שישבת על הסולם? היה סולם כזה קטן והתיישבת עליו? איזה סולם? היה סולם כזה קטנצ'יק של 2 מדרגות, אני לא ראיתי. והיא ישבה עליו. ואני לא שמתי לב. אני רציתי לשבת וזה לא פייר. אדר אורה, בסוף אתמול בסוף ראיתי שמצאת נר.